ארץ לשלום, כתבה ריקי זקן. ארץ לאוויר מלוח, ארץ באלם שכוח, וכולנו השומרים על ארץ בדרכו גיבורים. תארו את הארץ, גילו נפלאות, זוהי ארץ פלאות. צעדי גיבורים, בשבילי חומות, לוחמים, בעיניים רומות, בארץ, למודת מלחמות. ארץ מבטיחה, לבושה לתפארת, ענבה, מהודרת. ארץ לשערי זהב, וכולם שם זועקים שלום עכשיו. הם זועקים, מתי יבוא שלום כבר, אלוהים? ארץ אליה יוצא ועודר, מברך וחופר. תומן זרע שיצמח לשלום. בחירות, כתבה ריקי זקן. ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה, אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות. שפת אם אחת, לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום. יום לשלום, כתבה ריקי זקן. עוד יבוא היום, ואני לא פוחד מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום,
היום שאני מחכה לו, ואני קורא לו, ואומר לו, בוא יום, בוא, כבר היום. אני לא פוחד מאף יום שיבוא פתאום. ולמה אחכה כך באמצע כל יום? ולמה אשתוקק בכל זמן ובכל מקום? לאור שלום בתחלת, לנוע אל הקשת. יום פורח, יום זורח, כי היום אני שמח. למצוא את חבריי הטובים, בשביל אהבה צועדים, גם הם יודעים. עוד יבוא היום, והם לא פוחדים, מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום, היום שהם מחכים לו. אולי נמצא את עצמנו ביער אחד, מטיילים יד ביד. נהנים מפריחה משגעת, מניחוח לא מוכר. אולי נטפס על השלג, נתכסה בלבן. נחליק, ומעלינו יצחק הענן. בוא יום, בוא כבר היום, אני לא פוחד מאף יום, שיבוא לשלום. לטייל בארץ ישראל, כתבה ריקי זקן. אני שמח לטייל בארץ ישראל. לטפס אל הר חרמון, לרדת עד מצפה רמון. ארץ ישראל, ארץ קטנה עם שריון. ארצי היפה, אשיר לה פזמון. אני שמח לטייל בארץ ישראל. בין חצב לרקפת, נעים לי לשבת. לצעוד בין עלי השלכת עד לעונת האביב. לארצי היפה אשיר שיר חביב. אפליג עם הרוח את עם מן הים המלוח. אפגוש בצבר, שלום, לא אומר. מול ים כנרת, מושר. ארץ ישראל, ארץ זית שמן ודבש. ארץ ישראל, יפה ומתוקה, לרוחבה ולאורכה. אני שמח לטייל בארץ ישראל.
ארץ נהדרת, כתבה ריקי זקן. ארץ של ברכה, יש בה הכל, בשבילי, בשבילך. ארץ מיוחדת, עם מילב כל יום רוקדת. פירות על הארץ נושרים, ריח הפרח ועונה שחולפת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת. לי ארץ שבעת מינים, סביבה מרקדים פרחים מוגנים. מארבע עונות כולם נהנים. ריח הפרח ושלכת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת. ארץ של ברכה, יש בה הכל, בשבילי, בשבילך. אחי חייל, כתבה ריקי זקן. יש לי אח חייל, הוא לובש מדים של צהל, וכולם אומרים איך הוא גדל, איך הוא גדל. צבע הזית מחמיא לפניו, הוא נושא נשק עכשיו על הגב. אח שלי חייל, עכשיו הוא בצבא. כולם מבקשים תשמור עלינו ועל עצמך, תזכור שהכל לטובה. לומד הוא ללחום, לומד לשרוד בקור ובחום, ואני חושב עליו כל היום. האם הנעליים לא לוחצות? האם הוא נרדם לפני חצות? האם המדים נוחים? ואיך זה להיות רחוק מהבית? מקווה שלא קשה לו מדי, מקווה שגם הוא חושב עליי. יונת השלום, כתבה ריקי זקן. יונת השלום, היא תגיע, עוד מעט היא תופיע. על גבה את השקט נושאת מן המרחקים. יונת השלום, היא בדרך. מעל גבה את השקט היא מפזרת על פסגות ערים מושלגים. השקט נמס לנחלים. יסחף לו השקט על אדוות עגלים. ותדבק בו הרוח ולכאן תביאו. יונת השלום, היא תגיע, ואיתה מו
המלחמות